זה לא מה שאמרתי, זה לא מה שהתכוונתי, זה לא מה שחשבתי. כאשר פוליטיקאי, במקרה הזה פוליטיקאית, נדרש לי יותר מדי הסברים מהסוג הזה באותו רעיון בטלוויזיה, סימן שמשהו בניסוח המסרים היה קצת בעייתי. כמעט שבוע אחרי הסערה שעוררו דבריה באותו רעיון לטלוויזיה האוסטרלית, התייצבה אמש חברת הכנסת מרב מיכאלי באולפן פגוש את העיתונות, והמשיכה להתחפר. זה אנחנו כולנו שלא הבנו, מיכאלי מתעקשת שהמשפחה הגרעינית היא המקום הכי פחות בטוח לילדים. הציטוט אומר, מה המחויבות ההורית? מהי האחריות ההורית? הנה, צריך להיות מחויב לאיזה שהם קריטריונים שהמדינה צריכה להחליט עליהם. ואני אומרת לך, מה הם הקריטריונים? זה אומר שאסור להפעיל אלימות על ילדות וילדים. זה אומר שצריך לאפשר להם לממש את עצמם ולהיות מי שהם, גם אם הם, למשל, הומואים או לסביות. זה אומר שאסור לנטוש אותם באמת באמצע החיים שלהם ולהפקיר אותם. זה אומר שאסור להפקיר אותם כלכלית. אלה הדברים שאני מדברת עליהם. אלה דברים שקורים היום כל הזמן. זה מה שאת אומרת, אין בזה שום דבר חדש. אני מסכימה איתך, לכן אני לא מבינה על מה הסערה. היא לא מבינה על מה הסערה. אז מה הקשר בין פגיעה בילדים בתוך המשפחה לבין תפיסת העולם של מיכאלי על משפחות מסוגים שונים? התשובה היא שאין קשר, אבל זה הטיעון שמספק את מיכאלי. מההסברים שלה אתמול נעלם באופן לא מפתיע, ההסבר שהיא כתבה בעמוד הפייסבוק שלה בשבוע שעבר, לפיו המתקפה עליה היא עוד ניסיון של גורמים בימין הדתי הקיצוני להציג אותה כמפלצת מסוכנת. צודקים, היא אומרת, אני באמת מהווה סכנה לניסיון שלהם להפוך את ישראל למדינה חרדית שבה לנשים אסור לשיר, ללמד גברים וכן הלאה. אז הימין הקיצוני כאמור נעלם מהדברים של מיכאלי, כי יום קודם, ביום שישי אחר הצהריים, התברר שבין חברי הימין הקיצוני שתקפו אותה נמצא גם חבר מפלגתה, חבר הכנסת איתן כבל. אין לי ספק, הוא כותב, שמאז ומעולם יש משפחות אשר בתוכן נעשים דברים נוראים. ולידיעתך, זה חוצה גבולות, תרבויות ועדות. אך האם בשל כך נרסק את המשפחה וניתן לכל הורה מלווה? ומי ישגיח לשיטתך על המשגיח? העובדה הכואבת והבלתי ניתנת להבנה היא שיש מקומות מלאי חולי בתוך משפחות, אך לדעתך, הפתרון לכך הוא חיסול התא המשפחתי, שואל כבל. לא ולא, מרב. לא את ולא אף אדם בעולם יכול לממש את רעיון העוועים הזה שאת מציעה, שלידיעתך כבר נוסע במסגרת הציבורית ואף התרסק בכל תרועה רמה שפרנסה ועדיין מפרנסת פסיכולוגים ופסיכיאטרים. ולא רק פסיכולוגים ופסיכיאטרים, כמה מהרעיונות של מרב מיכאלי, כפי שנשמעו בשבוע שעבר, הם גם יופי של פרנסה לכותבי סאטירה, או כאלה שיש להם תוכניות סאטירה במוצאי שבת, תוכניות שמעידות על עצמן שאין בהם פרות קדושות, ואצלם שוחטים את כולם ואת כולן. חיפשנו תוכנית כזאת אתמול, לא מצאנו. גם שינה משותפת, את, יש לך איזושהי התנגדות לזה, נכון? לא, מה, השתגעת? לישון בלעדיו? ממש לא. ישנות תמיד ביחד. בטח, מה זה זה? אבל זה רגע, מה רגע, שיש רגע, לי... רגע, ישנות תמיד ביחד באיזה בית. או זה פה, משתנה? או פה, כן. אה, זה משתנה. ודאי. על זה אתה וואו, כנראה... וואו, איזה חיים מגוונים. זה בדיוק, אתה מבין? שאין מיטה אחת. זה שיש אופציות. וואו. אני בכלל, אני מאוד מאוד בעד אופציות. ישנות תמיד ביחד, ואיזה יופי שיש אופציות. אורח החיים של חברת הכנסת מרב מיכאלי עומד כמו פיל באמצע החדר. יש את העניין הזה שכולם מרגישים לא נעים לשאול עליו, גם כאשר היא מדברת על ההורות שלנו ועל מה שצריך לשנות בה, או לשנות בה על פי מה שהבנו או לא הבנו. אני דיברתי על האופן הבזבזני שבו השלטון בישראל נוהג באזרחיות ובאזרחים שלו, ואמרתי שאימהות ואבות ואימהות, אנחנו דיברנו על זה קודם, אני... לא רציתי מעולם להיות אימא. אבל אני יודעת, והקלישאה היא ממש, שהרי הילדים זה הדבר היקר לך ביותר. אתה משקיע בהם מחלבך ומדמך, גם אמהות, גם אבות. ואז בישראל, כשהם מגיעים לגיל 18, זה כאילו הם נופלים לך מהידיים, וכאילו הם, זאת גזירת גורל שהם ילכו להיהרג במלחמות. ולא כן, זאת לא גזירת גורל. אז מדוע מי שהצהירה על כך שמעולם לא רצתה להיות אימא, אסור שתישאל על זה בהקשר של תפיסת העולם הזאת שהציגה לנו בטלוויזיה האוסטרלית וקוממה רבים כל כך כאן אצלנו. לבחירה האישית של מיכאלי יש קשר ישיר לקביעה המוחלטת שלה, כאילו המשפחה הגרעינית היא המקום הכי פחות בטוח לילדים. הבעיה היא לא אצלנו.